אז אחרי שרשמתם על עצמכם להירשם למרכז הקשר ולתוכנית הלאומית להשבת אקדמאים, נפנה לשמוע קצת על תוכניות אירופיות לפוסט-דוקטורט ולקליטת סגל. אני שמחה להזמין את מר מרסל שטון, מנכ"ל איסרד. לא כל כך רגיל להגיד ערב טוב בכנסים, אבל אני מעריך את העובדה שאתם מצליחים לגייס אנשים גם מעבר לשעה 5, אז כל הכבוד למארגנות. למען האמת, אני לא האיש המתאים כדי להרצות על הפעילות שלנו. יש שתי בחורות בתוך הארגון, סמדר ואורנה, שהם האלה שמרימים ובאים כדי לעזור לכם. אני ראיתי שכל אחד הציג את עצמו, הציג את מאיפה הוא בא, המקולת שלו, אז אני גם צריך להסביר, מכיוון שוות"ת מעורב בפעילות שלנו, זה אחד, גם איסרד זה איגום משאבים, בין משרד הכלכלה, משרד המדע והטכנולוגיה והחלל, וות"ת, וודאי שמשרד האוצר הוא מאחורי הדברים, בלי הכסף שלהם אנחנו לא יכולים לעשות דבר, ובעיקר בגלל שצריך לשלם סכום אדיר לתקציב האירופאי כדי ליהנות מהפעילות הזו. היושב ראש של ועדת ההיגוי שמבטא את האיגום המשאבים זה המדען הראשי של משרד הכלכלה, אני גם צריך להתרגל על המושג של משרד הכלכלה, זה גם חדש. ואני so called מנכ"ל, אבל זה רק כדי לעשות רושם, מכיוון שאני עובד מדינה, לפי החלטת הממשלה שהחליטה על הקמת איסרד, וודאי שבמשרד ממשלתי, ואני מקבל את המשכורת ישירות ממשרד הכלכלה, ולא יכולים להיות שני מנכ"לים באותו משרד. אז אני איזה מנכ"ל וירטואלי, והעובדים של איסרד מקבלים את משכורתם מעמותה ששייכת למשרד הכלכלה. אז אני כאן רוצה לדבר עדיין, זה עדיין רלוונטי קצת, התוכנית השביעית, הנושא שאנחנו מנסים להתייחס אליו, נמצא היום בתוך המערכת של תוכנית השביעית, שכיסה כ-50 מיליארד יורו, וישראל שילמה כדי להשתתף בתהליך הזה כ-535 מיליון יורו, זה תקציב במשך 7 שנים. אל תדאגו, קיבלנו חזרה, נקבל חזרה כנראה 720 מיליון יורו, אז העסקה הייתה טובה, בעיקר בשביל האוניברסיטאות, הודות לתוכנית מאוד בולטת בהצלחה הישראלית, שגם עוזר לחוקרים לחזור לארץ. אני לא אתייחס לזה בצורה יותר מדי גדולה, זה ה-ERC שאפשר לחוקרים שחזרו גם לבנות את המעבדות שלהם. מדובר על 1.5 מיליון עד 2 מיליון יורו לתוכנית של 5 שנים כדי לבנות את המעבדה, גם במושגים של חוקרים וגם במושגים של ציוד. אז זה גם אלמנט שכדאי גם כבר לחשוב עליו לגבי החזרה. מכיוון שאפשר ליהנות מזה בתוך מוסד ישראלי, אפילו אם אתה עדיין לא בתוך הארגון. אבל אם מישהו בא, זה מחולק ל3,
צעירים, קוראים להם סטארטרס, ו-consolidated הייתה בעיה בין המתקדמים והסטארטרס של יותר מ10 שנים, אז זה בין 8 ו-12 שנה לאחר הענקת הדוקטורט, וגם ליותר מתקדמים, יכולים היותר מתקדמים גם לקבל עד 3 מיליון יורו ל5 שנים. כאן זה תמיד אני מראה את ההצלחות של התוכנית השביעית, שאפשרו לא להתווכח יותר מדי כדי להיכנס לתוכנית הבאה, הורייזון. עכשיו, השקף הזה מנסה להסביר למה אתם יכולים, התוכנית של מארי קורי, בגדול, היום זה נקרא אפילו מארי קורי סקודובסקה קורי, בגלל שהפולנים שבינינו ביקשו בקהילה האירופאית שמארי קורי לא תשמע רק כצרפתיה, ומכיוון שהיא נולדה בפולניה, אז ממש ביקשו שהשם ה-made name יהיה בתוך התוכנית, אז עכשיו זה נקרא MSCA ולא רק MCA. אז זה בשביל הסיפור הקטן, אז לא רוצה לפגוע בפולני, אני גם פולני, אז במקור, אז למרות המבטא, ואתם כאן, אנחנו מדברים על דברים בינלאומיים, שמעתם מבטא אנגלוסקסית, עכשיו מבטא צרפתי, אז אנחנו קרובים לנושאים האלה, וכאן למעשה אתם יכולים לראות שיש תוכניות לפוסט גרדואט, לפוסט דוק ולסניור פוסט דוק. ואם מאחוריהם הרבה אותיות, למעשה הפעילות החשובה שלכם היא תהיה כאן וכאן. כאן זה רשתות שחוקרים צעירים יכולים להשתתף בהם כדי לבנות שם בינלאומי. אבל הבורסות של ניידות הן יותר כאן, שזה מדובר, ליאת, את דיברת על הכסף שנותנים לכל אחד, כאן מדובר על 25,000 יורו לשנה במשך 4 שנים, לכל שימוש שלא תהיה. אני כבר מקבל מסרים שאני צריך להזדרז, רק כדי ליהנות מה-individual action צריך לפחות לקבל PhD או 4 שנים של מחקר. מוביליטי, אפשר לקבל אפילו מלגה של מוביליטי שאתה כבר חזרת. אם אתה פחות משנה בארץ, אתה יכול לגשת, אתם יכולים, סליחה, או יכולות, לגשת לתוכנית והנושאים, כל הנושאים, חוץ מהנושא הגרעיני, אבל אני מניח ששם זה לא שוק פתוח, ולגבי החזרה למוסדות כאלה, זה נעשה בתרגילים, בתהליכים אחרים. ה-EIF זה אם אתם חוזרים מאירופה. אם מישהו עושה את הפוסט-דוק שלו באנגליה, הוא יכול ליהנות מהתהליך הזה, שזה לעודד את המוביליות, הניידות של החוקרים בתוך אירופה. זה למעשה היה ההתחלה של התוכנית הזו, כדי לעודד תנועה בתוך אירופה. התוכנית הזו, התוכנית המסגרת, זה לגרום שהסטודנטים, החוקרים השונים מה-28 מדינות באירופה, משלשום צריך להגיד 28 ולא רק 27, מכיוון שקרואטיה נכנסה כחברה לאיחוד האירופאי, כדי לעודד אותם להסתובב באירופה. גם כדי לנסות גם למשוך אותם באירופה ולא כולם לארצות הברית. התוכנית הזו
זה להביא מחוץ לאירופה אנשים טובים שעובדים, שיעבדו במכוני מחקר, וזה בא באירופה, באוניברסיטאות, וזה בא בתסביך, כל התוכנית המסגרת זה תסביך אנטי-אמריקאי, או שנובע מהעובדה שארצות הברית מושכת אנשים מכל מקום. וגם האירופאים רוצים לבנות משיכות כאלה, ואנחנו נהנים מזה במובן הזה שאנחנו מחזירים ישראלים שהם חוקרים מחוץ לישראל, מחוץ לאירופה לישראל. ולמעשה אנחנו בבחינה אבסולוטית, זה המקום היחיד, אנחנו תמיד אוהבים להגיד אחי, אז אבסולוטית ישראל השתמשה בתוכנית הזו למספר מלגות הכי גבוה באירופה. יותר מאשר באנגליה, יותר מאשר בצרפת, באיטליה או בגרמניה. אנחנו כאן, ואתם תראו את המספרים, זה סכומים אגדתיים, גם במובן הישראלי של התהליך הזה. CAG זה אותו דבר, להחזיר אנשים לקריירות באירופה, וכדי לראות את קצת לסבך, נותנת לי עוד 2 דקות, בסדר. זה הסכום ב7 שנים, וזה עוד יגדל, ש35 מיליון יורו למימון החזרת חוקרים מחוץ לארץ. מחוץ לאירופה, כאשר הרוב הכמעט מוחלט זה ארצות הברית, יש לנו אחד מאוסטרליה ואחד מקנדה. כל השאר זה ארצות הברית. אתם יכולים לראות שבמספר, עם שיעור הצלחה של מגישים, 54% ישראלים, זאת אומרת ישראלים, כאשר אחוז ההצלחה האירופאי הוא 42%, וזה על בסיס של מספרים גדולים. בגלל תמיד אנחנו אומרים שהמדינות באירופה שמקבלים את אחוזי ההצלחה הכי טובים זה קפריסין ומלטה. מלטה יש 2 הגשות ומקבלים פרויקט אחד, 50%. וקפריסין גם די דומה. אז כאן בכל זאת זה מדובר על מספרים. היו 658 הגשות ב7 שנים, ו356 כן קיבלו מימון. בסך הכל אנחנו בתוכנית של היום, כמו שאמרתי, זה לא MCAS, זה MSCS, אנחנו קיבלנו 68 מיליון יורו, שכולו, חוץ מ3 מקרים, הם עם מכוני מחקר או אוניברסיטאות בישראל. יש 3 תעשיות שכן נהנו מהתוכנית Industry Academia Partnership, שחוקרים חזרו, כמו שנורית מבקשת, לתעשייה. קצת לדבר על התוכנית הבאה, עוד 2 סליידס. התוכנית הבאה, כל תוכנית מסגרת רוצה לשנות את עצמה, אבל יש ביטוי בצרפתית שאומר plus ça change et plus ça revient au même. ככל שזה משתנה, זה חוזר על עצמו. זה סך הכל סידור אחר של אותם התוכניות שהיו קיימות. אמרו, קודם היה איזה 8, 9, 10 תוכניות שונות רק בתוך מארי קיורי. אז עכשיו החליטו לעשות 3. שאחד, early stage researcher, זה טוב לכם. experience researcher, זה טוב לכם כאשר אתם תהיו בני 40-50. והאקשן השלישי זה יותר החלפה של סטאפ, זה לתקופות יותר קטנות ולפעולות יותר ממוקדות. יש רביעי שזה יותר קשור לוות"ת, זה ניסיון של אירופה להתערב בתוכניות הלאומיות
של המדינות השונות, בלהגיד להם, אנחנו נלך עם התוכניות הלאומיות שלכם, נוסיף לכם כסף, אבל תעבדו לפי מתכונת מסוימת. אז זה דבר שילך ויגדל, ואנחנו מקווים שהניסיון הבא בנושא הזה, היה כבר ניסיון שלא כל כך צלח, שהניסיון הבא, אנחנו נהיה יותר מוצלחים להוציא את הכסף הזה. הכסף שאנחנו הולכים לשלם לתוכנית הורייזון 2020, הוא לפחות 700 מיליון שקל לשנה. זה כבר לא תוכנית קטנה. דרך אגב, התוכנית המסגרת היא התוכנית שזה המקור הכי גדול של מימון של מחקר תחרותי בישראל. יותר מאשר ISF. אז מישהו יכול להגיד, זה מראה כמה ISF לא נותן מספיק, או זה מראה כמה הם נותנים הרבה. וזה בעיקר בגלל ה-ERC ומרי קורי, ששם יש רק מרי קורי ו-ERC, זה משהו כמו 320 מיליון יורו. פלוס עוד כספים לאוניברסיטאות בתוכנית הקופריישן, ששם התעשייה גם עובדת. זה האחרון. את יכולה להיות רגועה עכשיו, ואני לא צריך לקרוא מה שכתוב, זה כתוב מספיק גדול שתוכלו אפילו בשורה האחרונה לקרוא את זה, וכמו שאתם רואים, מריס, האל שם זה האל הפולני עם הזה, אז זה סקוורדובסקה קורי, ובאמת האנשים שיכולים לעזור לכם, או שצריכות לעזור לכם, ואני יודע שהן עושות את זה בלב גדול וממש אוהבות את לא רוצה להגיד קליינטים, הפונים והפונות אליהם, זה סמדר הירש ואורנה זוהר, יש לכם את הטלפון, יש לכם את האימייל, וודאי שהפרזנטציה המאוד קטנה הזו תהיה לרשותכם ולכל האתרים. זה גם יהיה, כל אחד מוכר את האתר שלו, אז אני גם אמכור את האתר של ISERB, אתם יכולים לראות את זה כאן, אבל זה באמת אחד מההצלחות שעשינו בתחום של מרי קורי, זה שהעבודה נעשתה מאוד מהר בשיתוף פעולה עם הגורמים גם הישראלים. זה משרד הקליטה ברודשו שלו לפני 10 שנים באירופה, בארצות הברית, שמכר את התוכניות האלה, ובשבילנו, וכמו שאתם רואים במספרים, הייתה הענות טובה. אתם יכולים לקבל עזרה טובה מרשויות המחקר, במידה ואתם עוד מחוברים עם הרשויות המחקר שלכם במשרדים, או איתנו. אני רוצה להודות על ההזמנה להציג את זה, להתנצל שזה לא סמדר שעשתה את זה, ובהצלחה לשם, לכאן, בבקשה.